שפה קשורה הרבה פעמים לזהות לאומית. אנחנו מכירים את זה מצוין מהרבה דוגמאות. אני אתן דוגמה פשוטה, הערבית. עכשיו כשהיה מונדיאל ונבחרת מרוקו התחרתה במונדיאל והגיעה להישגים יפים, כל העולם הערבי צהל. ונשאלת השאלה, למה ערבים בירושלים או ברמאללה שמחים אם נבחרת מרוקו מנצחת? הרי זאת ארץ אחרת, לכאורה עם אחר. הם גם לא יבינו ערבית מרוקאית אם מרוקאי יבוא פה וידבר איתם. אבל הם כולם מרגישים שהם דוברי ערבית, הם גם כולם, משותפת להם הערבית הספרותית, והיא נותנת להם איזושהי זהות מגובשת של, אני לא יודע אם עם, עם אחד, אבל משהו דומה, זהות משותפת של כל קוראי ומשתמשי הערבית הכתובה. זאת דוגמה אחת. דוגמה שנייה, לא קשורה אולי לכדורגל, אבל זה המצב בספרד היום, הוויכוח על קטלוניה. אחת הטענות המרכזיות של הקטלונים, למה מגיעה להם עצמאות? כי הם מדברים קטלונית ולא ספרדית, שהיא בעצם המשך של הלאג הקסטיליאני. עכשיו... בעצם בטענה הזאת, מאחורי הטענה הזאת, מסתתרת ההנחה שאם יש להם שפה קצת שונה, לא מאוד שונה, אבל קצת שונה, סימן שהם ישות פוליטית, לאומית, תרבותית, שונה. אבל הם יבינו אם מדברים איתם ספרדית? המרחק הוא לא עצום. אז אומרת, יבינו. אני חושב שיש מובנות הדדית בגדול, mm. אבל עדיין זה מספיק אפילו למעשה באנגלית אנחנו רואים היום, היום אומרים יש אנגלית בריטית ואנגלית אמריקאית. לפני, במאה ה-19 אני חושב שלא דיברו ככה, אבל כשהאמריקאים יותר גיבשו את זהותם ואת כוחם, אז הם הרגישו זאת אנגלית אחרת, והיום כשאתה מחפש באינטרנט תרגום לשפות, הוא אומר לך אתה רוצה אנגלית אמריקאית או אנגלית בריטית. אז העברית שימשה לאבותינו, וכאן אני מגיע לפני הלהגים, העברית שימשה לאבותינו גורם זהותי מאוד מש ו... כלומר, אתה מנסה להגיד שאף על פי שהייתה דומה לכנענית מאוד, נכון? כן. זה מה שאתה רוצה להגיד? לא, אני... לא? I... אז זה נע... כאילו... לא, זה... אני רוצה גם להגיד את זה וגם לא לומר את זה, כי קשה לנו לדעת. נראה שהייתה מאוד דומה לכנענית, אבל הם היו נבדלים מהכנענים גם מבחינה דתית ותרבותית. כן. אז קשה לדעת אם השפה הייתה פה המחסום ביניהם. יכול להיות שלא. יכול להיות שמבחינה לשונית, בני ישראל והכנענים שישבו ביחד הרגישו די בנוח. יכלו לשתות בבית קפה, לא קפה, אבל יכלו לשתות יין ביחד, והרגישו טוב. והתנ"ך מספר לנו שהיה איזה מימד מסוים של נישואי תערובת גם, גם בימי בית ראשון. אבל, בתוך עם ישראל ודאי בממלכת יהודה או בתוך השבטים זה היה גורם מגבש.